Όλο λατρούμο δαιμονούθο αδμόιο. Σολτο έλε δαθδουμόρο μεσόιο δαλόθο δεπνέι νοσιο μελθο άλλο. Δουμόρα ο δελβεσ φάγρο χαουδάτε φόγα ουζάλτο αο νοσιο εθολ μαουλόδο. Dumorau devo kerso, yarhete shob sibyoni, loshro tab'i de mikad nofiq. Dumorau devo kabro, yawmet lo thawith nahum, halleluya, wasliq lashmayo. Rayonu. Rose utof seufelo thomo, דתמלל בן ביוסו, שקל שולמו במרים בת דוד, צלתות בית נת לא גברו מות לסול עתיק יומוסו. יאו נותנת אל נשרו שמה יונו, נחיות ילדת ווסם רומו דבת בחש קלח טיפי דול מופרקי מן דבחי טויי בריך דפתו מן סדע בוי מו ופילת מן בדווי הללויה ופרח בר יוסו ליסויו, לתחום עוד הימון ותו דת לו תמו ותמון עשרה בוסו דל הון שול מינן עבוד לית לשורו יעבוד עוד רעומו ועמקו עד מת חזיון ועד לא מת חזיון וברוחי זויות מנדתתי ולבש פרו ובונושו וסול מולודו רוקות שופר אקליטו לסויות דלות הללויה חרמות בוסלים רביעויו אמר לי סוד בריחי אינו חמרו דשתיתון בבית דינו וואר ורעיון חון חמרו דעשר יודו ימין תות איסוד בית דוויס הוא אשתינן וואר ורעיון נחזי נור עולות חלמנו מוחזן סי פוסוענן לורעי הללויה עובד המשיחו. חמישו יום. אדמורן חון למחילות תתיסה גיוור גסטוך לא יודענו מנו את גווס קרבסד עושה ואותו ואופי ביס המוני הון שוכנו מריר לתלך עושו בו שמע לי בו חוסיו אותו בו דתלוך סגי סמוני ותחורב לו נושא בעוד רונה חובדה בו יולודוך בסלוס עוד הוי דלתוך הללויה חסו לי חוביים שתיסו יום לא מורה מוטבח תוהי מנהר קום קרב נולך דמעד עיני שעצות רוחמת לא תורם קרב נולך לא אמרה אופלוג דיו לא שופניני אופלוג ניוני תרתין תופין מן עיני אחתוי תתבשמון קבלנן ותרח המלאין שביעויו סלמדו דמשפירוס בבורו יודנה ברו בוסר דברו כולן בר יוסו עפרוש חלמורן בידו מן ארבע
كنفي درعو غبل لوزم صالمي وباد موثم يورث فرديس عبذي وقع اليابلي هوي قنثو فقذي نطور إلو نوت حايم ديش ما يوديلو خرعو ديل رومو ديلو عمقو هاليلو يا إن تطار فقذون مينو يوم أني ذيد بحايايهن زمار شبحو بليشون أيهن العلبش مايو نهوي دخرونهن بيتوت بخرت بشمايو بين صروح ثوت كيني دفلاح قزميك وبصبيونوخ لو تعول دينو عامهن دات الحوذيك زكويو ومنحمونو كلهن عانيذي فغرو ودمخ نهويلهن ورحو قشرو ما برتو بين اثنا منعون لغن حذوثو.